היי, קוניצ'יווה, קוניצ'יווה ביפנית זה אומר שלום. למי שעדיין לא מכיר אותי, אז קוראים לי רומי. היום החלטתי לקחת אתכם לפה לבחוץ, כי זה ט"ו בשבט, ואין כמו לטייל בארץ שלנו בט"ו בשבט. והיום אני גם מלמד אתכם איך להכין את הפרח הזה, שהוא גם מסגרת לתמונה. אז קחו דפים, כי הם מתחילים. ביי, להתראות. איך מקפלים פרח שהוא גם מסגרת לתמונה? אז בשביל העבודה הזאת אנחנו צריכים שני דפי אוריגמי, אחד ירוק לגבעול ואחד באיזה צבע שתבחרו. אנחנו נתחיל מהפרח. ניקח דף אוריגמי, נהפוך אותו לצד הלבן ונקפל את הקודקוד לקודקוד שלמעלה. נתפוס עם האצבע נרד ונהדק. ונקפל משולש קטן יותר, קודקוד לקודקוד שפה. נפתח את כל הקיפולים לצד הלבן ונקפל את הקודקודים לאמצע. נתחיל עם הקודקוד שקרוב אלינו, קח אותו לאמצע, נתפוס ונהדק. נסובב גם את הקודקוד הזה אלינו, נקפל לאמצע ונהדק. אחרי שקיפלנו את כל הקודקודים לאמצע, נהפוך צד, ושוב פעם נקפל את כל הקודקודים לאמצע. עכשיו נתפוס את הקודקוד ונקפל אותו כלפי מעלה. שיהיה לנו בערך משולש כזה בצד הזה. עכשיו נעשה את זה גם בקודקודים האחרים. תשתדלו שזה יהיה פחות או יותר אותו גודל של המשולש הזה. קפלו על השולחן כדי שיצא לכם מדויק יותר וגם קל יותר. אוקיי, אחרי שסיימנו לקפל את כל ארבעת משולשים, נהפוך צד ונקפל את הקודקוד עד לקודקוד שפה. את כל הקודקודים. אפשר להשאיר את זה ככה, ואם רוצים לשדרג את זה עוד טיפה, אפשר לקחת את הקודקוד שפה ולקפל אותו עד לפה. וככה גם בשלושה שנותרו. המסגרת פרח מוכנה, עכשיו נכין את הגבעול. הגבעול מאוד פשוט, הופכים לצד הלבן, מקפלים פה משולש קטן בקודקוד, ומתחילים לגלגל את הדף. אנחנו מגלגלים כמעט עד למעלה. נעצור בערך פה, לוקחים דבק ושמים
שמים פה דבק לכל האורך. ומדביקים. עכשיו נגזור פה עלה. אחרי שהגיבול שלנו מוכן, ניקח את המסגרת פרח שלנו. נשים את זה ככה עד לחצי. ונשדך את זה. עכשיו ניקח את התמונה ונכניס אותה פנימה. יש לנו פה כיסים. נכניס את הפינות לתוך הכיסים. והמסגרת פרח שלנו מוכנה. בהצלחה, ניפגש בסרטונים הבאים.